Hello. Hello. Mi sento כמה 3 קילו 400. שלום. שלום בחניה. הייתי לצוות רפואי נרחב ביותר. כן. שאף אחד ממנו לא ידע מה לעשות. שלפו אותם. השומר האתיופי של השער. השומר בשער, גם לא תקרא מהר לצוות רפואי, אשתי יריב. אני רואה כמה רופאים במיון, אני בדרך למיון, כי הם הגיעו מהר מהמיון. כשהראש היה בחוץ רק גיא היה שם. נולדה לי תינוקת מתוקה באוטו בחניית בית החולים. שלום, מזל טוב. ראית כבר את התינוקת? כן, ראיתי אותה. אתה ראית אותה? לא. לא? אתה רוצה לראות אותה? כן, אנחנו רוצים. כן, כן, כן. אני רוצה גם. חמודה בעינייך, נעמי? כן. שאלתי אם היא חמודה או לא. רגע, בואו. יאליק ונעמי. יאליק ונעמי, בואו רגע. מימי בואי! מימי בואי רגע! התינוקת הביאה לכל אחד סוכריה. מימי בואי! מימי בואי הלאה! איתה, יואלי קח! התינוקת הביאה לכל אחד סוכריה. מימי בואי! אמא! אמא זה בשבילך! אמא זה בשבילך! תודה! זה בשבילך! וואי, זה ממש יפה! תודה רבה. אמא, ותראי מה יש. שוקולד וסוכריה. שוקולד זה גם סוכריה? כן. איזה כיף לי. אבל זה... אני מביא את זה מהבטן לפני כמה שנים כבר. בלי עוגיות? לא. חרזו אותה, כן. כיפלו אותה כמו ברכב. תודה. תפוח צפוף. גם נראית עם הנוחרת ככה. רחל, מקלחת היא ממש... תפתחי ותראי. נכון, יפה. וואי, לאמא, מזל טוב על התינוקת החדשה. אנחנו מקווים שהיא... לזרוק. לזרוק את הסוכריה, מה זה, אם אתה לא רוצה אותה? לא, תחזיק אותה. עכשיו תשים את זה. אבל סבתא, תחזיק אותה, ואז צריך לי... לשבת שנייה. אחר כך שתפתח. איזה כיף לשבת. בסדר? אני לא רוצה. אתה לשתות? אפשר לשתות. גיא, אתם עובדים בשבת? כן. איפה את רוצה לבוא לגבעות לשבת? די אחלה. כן, אני רוצה לבוא לשבת לגבעות. אני אחת שלה. יש לה גומות. יש לה גומות, ותראו, מסתכלת עליכם איזה עיניים. יש לנו תינוקת עם גומות. יש לנו תינוקת עם גומות שלכם. נכון? בואו נחבר שיר. יצחר על השם. אני רוצה להרביג אותה! יש פה 3 תינוקות? למה אין לך רגליים? בסדר, תן לי אותה. מהקטן לגדול. יש פה תינוקת אחת ושלושה ילדים, משום מה הילדים צורכים כאילו עם... קודם נעמי מתחתית. אבל אני אשמח לגעת בבראש. לבד, יופי, נעמי, אנחנו נקרא אותך לקחת. יש לבנים! לבני! עכשיו אני אשתיות. לבני! לבני! עכשיו יואלי. למה אין לה רגליים? אבא, תעזור לי, יואלי. יש לה, יש לה רגליים, תכף נראה. תראה, תשאיר את היד שלך ככה. לא, לא. למה יש לה רגליים? ככה עטפו אותו שלא יהיה לה קר. יש לה הכל, יש לה רגליים וידיים ובטן.
הכל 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 אבל למה שמו אותה בתוך הגלה שם? זה העגלות של הבית חולים. איך אתם? רואים קצת סלילות עכשיו. למה? ושם... את רוצה להסינוק את רואה אתכם בגבעות? כן! אבל היא לא יכולה להישאר איתי בבית חולים. איך אתם? נו, למה? איך היא תחליק לבד? עכשיו היא צריכה להישאר איתי בבית חולים. שעשו לה בדיקות, שיראו שהכל בסדר. אז מה אתה צריך בובות? את ויוליק ואוריקי תיסעו לגבעות לשבת. זו שלום מידע. זו בובה מיוחדת. ייי! את לא שמעה שהיא חיילה. ילדים, אתם צריכים להוציא את הדברים לחדר אוכל. חוזר חדר אוכל? רגע, אז בואו נעשה את חנוכה וזה מה להלוכל. כן. שיקחו לו את המוצקים עליכם. את האוכל, יש לנו מספיק אוכל, רק מה שהם צריכים לשבת, אני לא יודעת מה. אתם נשארים הרבה זמן פה, אני לא אעשה את החדר כי אני פוחדת, תחזרו עוד פעם ונשאר מלוכלך החדר. הנה, אנחנו יוצאים כבר. לא, אז אני אומרת, אם אתם חוזרים, אז אני לא אנקה, וחבל. אני אשאר את זה ככה. נראה לי אנחנו לא חוזרים, לא? לא חוזרים, הילדים לא חוזרים. תשאלי את האבא.